עמק חפר היא התיישבות חקלאית כפרית במרכז הארץ, מונה 41 יישובים, בתוכם קיבוצים, מושבים ויישובים קהילתיים. כל אדמות העמק מעובדות בעיבוד חקלאי יעיל וכלכלי. אנחנו דורשים שהחקלאים יהיו עם תפיסה סביבתית, ואנחנו בהדרגה מנסים להנחיל להם חקלאות שעושה פחות נזק לסביבה. עמק חפר ידע לאורך השנים לתת ביטוי לשילוב שבין החקלאות לסביבה עוד מימי קודמים, וכל המהלכים שאנחנו עושים היום הם מהלכי המשך, איך לקחת את אותם מהלכים גדולים ולהעצים אותם לשימוש יותר מושכל ויותר נכון בעת הזאת. כיום השפכים של עמק חפר המזרחי מופנים למאגר מרץ, המאגר שאנחנו רואים פה, טיפול ברמה שהיא לא מספיק גבוהה, לכן בנינו תחנת שאיבה חדשה שתסנוק את כל השפכים מפה למט"ש נתניה. אבי זוכר לברכה, הוא קנה את המשק בשנת 60, שבו בנה את הרפת. אחרי שעשינו את הרפורמה, הגיס העיקרי היה על איכות הסביבה. למטה יש בור זבל, בשני הרפתות. מסביב בור זבל יש מצרה. את הזבל אפילו אם הוא רוצה, הוא לא יכול לצאת את החוצה. מטבח זה ראשי תיבות של מתקן טיפול בוצה חקלאית. לשם נשאב הזבל על ידי מכליות, מבור כדוגמת הבור הזה, ושם מייצרים חשמל מההתפרקות של הזבל של הפרות. נוצר גז מתאן, אותו מדליקים ויש חשמל. נושא אחד שעוד נשאר לא פתור הוא הבעיה של מי הנטל. הצינור השחור שאנחנו יכולים לראות אותו פה מוביל את הפרש המטופל, מה שנקרא מי הנטל, שמתקבלים בסוף התהליך האנאירובי. הוא מתחבר לטרקטור שגורר אותו ומפזר את מי הנטל בשדה, ואנחנו עושים היום את מרב המאמצים בשביל למצוא חלופה יותר נכונה ויותר ברת קיימה. זאת בעצם דוגמה לחצר חדשה ברפת של גבעת חיים איחוד, שהיא נבנתה בקרונות אחרים, מרווחים את העדר, נותנים יותר ספייס לכל פרה, ואז יכול להתעדות מה שמייצרת, יכול להתעדות בתוך החצר. לא שואבים פה יותר את הזבל בצורה נוזלית, אלא מקלטרים והופכים את הזבל עד שהוא מתייבש, בניגוד לבור הקודם של המטבח, שהיה אפשר רק לקחת בשאיבה את הזבל הנוזלי. כמובן שלתוך זה נכנסים גורמים חיצוניים. הגורם החיצוני המשפיע והגדול ביותר זה הרשות הפלסטינית. אנחנו נמצאים בתוך המתקן של מט"ש יד חנה, ובעצם הוא מקבל את המים מנחל שכם, מטהר אותם לרמה שניונית. חלק מהמים מוזרמים בחזרה לנחל אלכסנדר, וחלקם הגדול יותר עובר כמי קולחין להשקיה לחקלאות כאן בעמק חפר. המתקן הזה כרגע הוא מתקן קטן. בימים אלה נחנך המט"ש של מערב שכם שנבנה בעזרת ה-KFW הגרמנים. המט"ש הזה ישדרג את המים מהביוב שמגיעים דרך נחל שכם. אנחנו רואים צמוד אלינו את הבתים של טול כרם. צפונית לזה רואים את המפתח בהרי השומרון, את המפתח של נחל שכם, שזה היובל המרכזי של נחל אלכסנדר. רואים בצמוד אלינו את הבתים עם הגגות האדומים של בת חפר, היישוב הכי מזרחי בעמק חפר. בדידי כדור הארץ קל לנו להראות בנקודה הזאת את ההכרח של שיתופי הפעולה לטובת האנשים והסביבה, כי אנחנו כולנו באזור גיאוגרפי אחד, חולקים את אותם מים, אותו אוויר, את אותה סביבה, ואנחנו חייבים לשתף פעולה לטובת האנשים כאן, גם ברשות הפלסטינית וגם בישראל. בחלום שלי זה שיום אחד יהיה פארק שמגיע מהרשות הפלסטינית לאורך נחל שכם ועובר לצד הישראלי, וגם שאיכות המים תהיה כזאת שנוכל להשתכשך במי הנחל כמו שהיה כשאני הייתי ילד ששחיתי בנחל אלכסנדר.